בית מלא אנשים, מואר, שמח, כולם מכינים אוכל ביחד. אי אפשר לדמיין כשמסתכלים עליהם מהצד את העננה שמרחפת כאן מעל כולם. לפעמים יש רגעי מתח שהם נורא מתוחים כזה ונורא כבדים, אז אנחנו אומרים, יאללה, בואו נשחרר את זה ונלך לעשות משהו אחר. היא מרגישה נורא לפעמים את המתח שלה, וזה סוג של מגביר את המתח שלי. אז כאילו זה כזה, בוא ביחד. אבל הם מתעקשים לחייך כמעט כל הזמן. לא רק איתנו בצילומים, אלא כדרך חיים, מצד אחד השעון מתקתק והזמן לא לטובתם, ומצד שני יש חיים לחיות ויש מאבק לנהל. שבן משפחה אחד מת מזה, פתאום זה מתפרץ לאחרים. כמו כדור שלג שמתגלגל, המחלה מתפרצת אצל אחד, וכמה שנים אחר כך עוד אחד ועוד אחד. הכל מתחיל כשאליס הייתה בהיריון עם ביתה השלישית מאיה. במסגרת בדיקות די שגרתיות בשל הריון בסיכון, היא מתחילה לעבור בירור גנטי, בו היא מספרת שאביה נפטר ממחלת הפרה המשוגעת. הוא קיבל אבחון שהוא בעצם אכל בשר נגוע במחלה של הפרה המשוגעת. וזאת הסיבה של המחלה שהוא חלה. כבר אז היה כזה קצת מוזר, כי כולנו אכלנו מאותה צלחת, איך זה יכול להיות שהוא, רק לא זה קרה. אבל אתה יודע, הרופאים אמרו, וזה מה שעם זה חיינו כל השנים. האב שנפטר מת מהר תוך שבועות בודדים בייסורים קשים. פתאום, כשישנים אחרי, בבית החולים, בהיריון עם ביתה השלישית, הרופאים שואלים את אליס שאלות מוזרות על מותו. היא לא מבינה מדוע ואיך זה בכלל קשור להיריון. פתאום היועץ הגנטי אומר לי, תשמעי, המחלה שציינת של אבא שלך, בעצם זאת מחלה גנטית בקהילה שלו, קהילת לוב. אני ממש התווכחתי איתו. אמרתי לו, לא יכול להיות, זה מובחן במחלה זיהומית, לא במחלה גנטית. המוות של האב הוא טראומת חייה. ברגע אחד, איש עסקים מצליח, ראש משפחה ענקית, הפך אדם חולה, וההידרדרות שהכריעה אותו הייתה מהירה וקשה. אחת המחלות הכי נוראיות שאתה רק יכול לעלות על דעתך, בן אדם בתוך חודש אחד, אני חושבת, מאבד את כל התפקודים, וזה אומר, הוא מתחיל להיות מבולבל, הזיות, גמגום, עיוורון. עכשיו, כשהיא בהיריון, היא מגלה שמחלת האב הייתה גנטית, ושגם היא וגם הבת שבבטנה נושאות את הגן הקטלני. אי אפשר לתאר זה רגע מכונן ממש. פשוט הרגשתי כאילו שהאדמה נפארת ממש, שאני משאבת לזה חור גדול של פחד תאומי, ובאמת, גם אני וגם הבת שלי, זה כאילו, יותר קשה מזה לא יכולתי לקבל, כאילו, מה אני הולכת לעשות עם זה עכשיו? איך אני יכולה בכלל להמשיך לחיות עכשיו? זה ממש בחדר לידה, נכון, זאת תמונה מפורסמת. זאת. חשבת להפיל? לא, ממש לא. לא לפני שקיבלתי את התוצאות, וגם לא אחרי. כאילו, דמיינתי את אימא שלי באותה סיטואציה, היא מקבלת את הידיעה עליי שאני נשאית, האם היא איתה מפילה אותי, אז מה זה אומר על החיים שלי? שעד עכשיו, החיים האלו שחייתי עד עכשיו, לא, אין להם משמעות. המחלה שבלב הסיפור הזה נקראת קרויצפלד יעקב, שברגע שהיא מתפרצת, פשוט מחסלת חלק אחרי חלק את המוח, ועד היום לא ידוע כיצד ניתן לבלום אותה, ואפילו איך להאט את קצב ההידרדרות. כאן יש תמונה של המוח שהוא נגוע במחלה של יעקב קרויצפלד. יש כאן מספר וריאנטים שאפשר לראות. באיזשהו שלב המחלה מתפרצת, וכשהיא מתפרצת, תוחלת החיים
מרגע של התפרצות עד בעצם למוות, זה כמה חודשים. בהחלט מדובר בפצצה, פצצה בתוך הגוף, כאשר ההבדל בינינה לבינה לבין הפצצה רגילה זה שבפצצה רגילה אתה לפעמים יודע כמה זמן יש לך. כאן אתה לא יודע כמה זמן יש לך. מאז ככה חיה המשפחה כולה, כשיש פצצה גנטית בגוף שיכולה להתפוצץ בכל רגע. אבל יש פה גם טיימר מיוחד, גיל 30, הגיל בו המחלה יכולה להתפרץ בכל רגע. מאיה, בת 15, יודעת שהיא נשאית של הגן, התאומים, גל וטל, בני 25, מסרבים להיבדק, לא רוצים לדעת. אני זוכרת שהיא קראה לנו לסלון, והיא ממש כאילו בכתה, הייתה ב... כאילו, אנחנו לא הבנו מה קרה. כאילו, היא אמרה לנו שהמחלה של סבא היא מחלה גנטית, והתחילה לספר לנו באמת שלפני שמאיה נולדה, אז הם בדקו את הבדיקה, וזו מחלה גנטית, ויכול להיות שגם לנו יהיה. ואז הייתה השאלה במרוצת השנים, ועדיין, אם להיבדק או לא להיבדק. זו שאלה טובה. הדילמה היא קשה, אפילו אכזרית. האם להיבדק ולדעת שהם נשאים של מחלה שאין לה מרפא, או להדחיק ולגלות עם הזמן באיזה צד של הסטטיסטיקה הם נמצאים? אז יכול להיות שיש לי, אוקיי? יכול להיות שיש לי. אבל אז מה? כאילו, אוקיי, אז אני נשקע לחרדה, ואז אני נשקע לדיכאון, ואז זה מסלול שאני מאוד לא רוצה בחיים שלי, ואני מאמין שגם אף אחד במשפחה לא רוצה את זה לעצמו, או לראות אותי במצב הזה. כאילו, הבנו שאנחנו לא ניבדק כרגע, כי מבחינתי זה רק יכול להוסיף איזושהי מחשבה שלילית, איזו חרדה מסוימת, גם אם אני בוחרת או לא, ושומרת על איזו אופטימיות. אני יודעת שאני אעשה בדיקה לפני שאני אכנס להיריון, אבל כי אם אפשר לחסוך את זה מהדור הבא, אז חד משמעית. וכשזה יקרה, אז גם אני מוכן לכל תרחיש. גם אם זה יהיה לא, אז מן הסתם זה תהיה הקלה מטורפת. אז הגדולים לא נבדקו. 9 בני משפחה מורחבת נמצאו נשאים של הגן, ומאיה, בת ה-15, כן, חיה בידיעה שמגיל 30, לפי הידוע במחקר, היא תהיה חשופה להתפרצות של המחלה. זה שאני יודעת שאני נשאית, ביום יום, חוץ מזה שאני שומעת את יום בשיחות וזה, בסך הכל זה לא מפריע לי בחיים, זה לא משנה את איך שאני מסתכלת על החיים. זאת אומרת, בסופו של דבר אני אמות איכשהו, וכאילו, אם זה יהיה בזה, ואם זה יהיה כאילו במשהו אחר, זה לא ישנה את איך שאני חיה, וזה לא ישנה את איך שאני מסתכלת כאילו על העולם, ועל איך שאני אחיה בעתיד, כאילו. בסופו של דבר זה פשוט... שם, כאילו, זה לא משנה לי הרבה. מאיה אומרת שאת חייה זה לא שינה, נאחזת בשגרה של בני נוער ובזכות שלהם לתת לעולם לעצבן אותם בדרכים אחרות. אבל את חייה של אליס זה הפך מהקצה לקצה. אני אליס ענן, הקמתי את עמותת קרן קרויצפלד יעקב ישראל בשנת 2008. קרויצפלד יעקב זאת מחלה קשה וקטלנית שמתפרצת החל בגילאי 30. היא במרוץ נגד הזמן, חייבת להציל את הילדים, מקדישה את חייה לחקר המחלה, שעל פי מה שיודעת הרפואה, יש ממנה 100% תמותה. שאפשר לתאר אולי כאלצ'יימר מקוצר. כמה שנים ראשונות עשיתי את זה תוך כדי עבודה. ואז התחלתי, הבנתי שאם אני רוצה לעשות אימפקט משמעותי, זה לא יעבוד ככה. אני צריכה להקדיש את כל כולי לדבר הזה. אליס מדברת עם משפחות, מתחקרת, מחפשת חולים למחקר או נשאים ואוספת כמה שיותר מידע על המחלה ומתווכת אותו בין חוקרים ברחבי העולם. כל ההתעסקות בזה, זה גם אם זה ב-12 בלילה או 2 בלילה לענות למיילים, ואם זה ביום שישי בארוחת ערב, אז לענות לאיזה חוקר או כל דבר כזה או אחר. זה ממש ברמה כזאת שלפעמים אנחנו מבינים את זה, אבל כשזה כבר מתפרס על 15 שנה וצפונה, אז אתה ממש לך צריך גם לעשות את ההפרדה לפעמים בדברים כאלה, אבל בסוף אתה מבין שזה, לא לעשות, זה לא עבודה סטנדרטית. מצד אחד באי להגיד לה, תשחררי, די, כאילו, יאללה, כולנו פה, תהי איתנו, ואנחנו בהרבה סיטואציות ומטיילים והכל, וזה תמיד מרחף מעל או נוכח. מחלות כמו אלצהיימר ופרקינסון, מאוד, שמאוד נפוצות, בעצם זוכות לזרקור מאוד מאוד גדול מבחינת החברות תרופות, כי השוק הוא הרבה הרבה יותר גדול, והוא יותר, מן הסתם גם יותר רווחי.
ישראל היא המדינה בה המחלה נפוצה ביותר מכל מקום אחר בעולם בגלל ריכוז יהודים יוצאי טריפולי, מה שמוביל להקמת הביובנק, מרכז דגימות ומחקר לנשאים בבית החולים סורוקה, ששואף לחבר את טובי החוקרים בכדור הארץ לטובת פריצת דרך בחקר המחלה. זאת המעבדה שלנו, היא נראית טיפה ישנה, אבל עוד מעט אנחנו עוברים לבניין חדש עם ביובנק חדש, מנת לעשות בדיקות ביולוגיות של תושבי נגב, וגם כך התחברנו לאליס היקרה. יש הרבה שאלות סביב הנושא הזה. אנחנו רוצים לראות מתי המחלה תתפרץ. יש כאלה שטוענים שלמשל סטרס גופני או סטרס נפשי יכול להיות טריגר להתפרצות של המחלה, וכך אנחנו אולי נוכל למנוע התפרצות מוקדמת של המחלה על ידי מניעה של הטריגר. ונכון לעכשיו, אין לנו כלים ברפואה למנוע הופעה של המחלה או לטפל כשהיא מתפרצת. יש הרבה מאמצים, אבל אין גילויים חדשים, תרופה או טיפול מונע. הדבר המשמעותי ביותר שהיא גילתה עד כה זה עצם זה שקיימים נשאים ששרדו חיים שלמים בלי לחלות. עצם זה שמצאנו אנשים בגילאי 90 פלוס, 97, 99, זה משהו שלא היה ידוע לפני כן. אוקיי, יש תקווה ולא חייבים לחלות גם. גילוי נוסף ראשוני הוא שמתח נפשי אצל מספר נשאים קדם להתפרצות המחלה, ויכול להיות שלהישאר רגוע זה הדבר הטוב ביותר שאדם שנושא את הגן הקטלני הזה יכול לעשות. בא מישהו ומקבל את הבשורה הזאת, יש לך מחלה, אתה יכול למות, מחלה קשה, אין לה כרגע תרופה, מה אתה יכול לעשות? תישאר רגוע. אז לא. אז מה שאנחנו בעצם אומרים, שיש גם דרכים לעזור לאדם לחזק את החוסן שלו. אני חושבת שבן אדם שהוא בשיא חוסנו, יש סיכוי הרבה יותר נמוך שהוא יפגוש את המחלה הזאת במצב הזה. וזה האתגר של חייה, להימנע מסטרס בזמן שהיא מנהלת מרוץ אינטנסיבי, להציל את העולם, להציל את הבת שלה ולהציל את עצמה.